הממשלה תדון היום במינויו של האלוף גדי איזנקוט לרמטכ"ל צבא ההגנה לישראל. אני חושב שגדי הוא האיש המתאים בזמן הנכון, ודאי במקום הנכון. גדי עבר את כל מסלולי החיילות והפיקוד, הוא מפקד מנוסה, והוא יכול להוביל את צה"ל אל מול אתגרים גדולים שנמצאים סביבנו. האתגרים לא פוסקים, הם לא לוקחים פסק זמן אפילו לרגע, ואני משוכנע שבמנהיגות ומדיניות נחושה, אחראית ותקיפה, יחד עם הפיקוד של גדי את צבא ההגנה לישראל, אנחנו נוכל לגבור על כל המכשולים ולעמוד בכל האתגרים. אני מאחל לגדי איזנקוט הצלחה גדולה, והצלחתו בכל המובנים היא הצלחת כולנו. מחר אני אצא לרומא להיפגש עם ראש ממשלת איטליה, מתאו רנזי, ועם מזכיר המדינה האמריקנית ג'ון קרי. אני אומר לשניהם שישראל עומדת במידה רבה כאי בודד אל מול נחשולי האסלאם הקיצוני ששוטפים את המזרח התיכון כולו. אנחנו עמדנו עד היום בהצלחה והדפנו את ההתקפות הללו, ועכשיו אנחנו גם עומדים בפני אפשרות של מתקפה מדינית, כלומר ניסיון לכפות עלינו באמצעות החלטות באו"ם נסיגות לקווי 67 תוך פרק זמן קצור של שנתיים, והדבר יביא את גורמי האסלאם הקיצוני לפרברי תל אביב ולליבה של ירושלים. אנחנו לא נאפשר את זה, אנחנו נעדוף את זה בתקיפות, באחריות, אבל שלא יהיה שום ספק, הדבר הזה יידחה. הממשלה תדון היום גם בתוכנית חומש לסיוע ליישובים הדרוזים והצ'רקסים. נפגשתי לפני ימים אחדים עם נציגי היישובים והקהילה הדרוזית בראשות השייח' מואפק טריף. אמרתי לו שאנחנו מביאים את התוכנית הזאת, היא תוכנית רבת היקף, גם בנושא תשתיות, גם בנושא תעסוקה, גם בנושא חינוך ובנושאים רבים אחרים, על מנת לעשות שני דברים. א', לצמצם פערים באוכלוסייה הזאת אל מול כלל האוכלוסייה, ושנית, גם להביע הערכה לתפקיד הייחודי שממלאים שוטרים וחיילים דרוזים וצ'רקסים שהם בשר מבשרנו ונלחמים וגם נופלים מעת לעת להגנת עמנו. אני חושב שזה אחת הדרכים להביע את ההערכה הזאת. ובסוף אנחנו עומדים השבוע בפני חג החנוכה. אני חושב שאנחנו שואבים כולנו עידוד רב ממנו, זה חג שמבטא כמעט יותר מכל חג אחר, זולת אולי חג הפסח. הוא מבטא שר החוץ את רוח הקלוריות, אבל את רוח הרוח. הוא מבטא לא רק את השמן, כן? הוא מבטא את העוצמה הגדולה שגלומה בעמנו, וניצחון האור על החושך, וניצחון מעטים מול רבים. שום דבר לא השתנה, לא במשימה וגם לא בתוצאה. כאז, גם היום. חג חנוכה שמח לכל עם ישראל.